היום נלמד הלכה בדיני מצוות החנוכה. כיוון שמצוות החנוכה לכתחילה צריך להדליק את נר החנוכה בזמנה. כל אחד כפי מנהגו, הספרדים מדליקים בצאת הכוכבים. כמובן חצי שעה הנרות צריכות להיות דולקות. אבל יש הלכה חשובה, לפני שאדם קיים את המצווה, יש דברים שאסור לו לעשות מחשש שמא יימשך ויכול לשכוח ולהתאחר עם המצווה. ואני אתמצת את הדברים. אכילה, אסור לאדם לאכול לחם או מזונות, עוגות, קבצה ומעלה, מעל קבצה, כמה זה קבצה? 57 גרם, מעל 57 גרם, אסור לאכול בתוך חצי שעה לפני זמן ההדלקה. מהסיבה הזו, שתייה משקרת, משקאות חריפים, גם כן אסור, שם גם כן שיעור של קבצה, 57 גרם אסור בתוך חצי שעה לפני ההדלקה. לימוד תורה, אסור גם כן ללמוד לפני הדלקת נר חנוכה, צריך לקיים את המצווה, זה לא חצי שעה, מי שהגיע זמן ההדלקה, אסור ללמוד. הגיע הזמן ההדלקה, אתה מתחיל ללמוד, זה יכול להימשך, ואז אתה תפסיד את הזמן של ההדלקה, שעד שתכלה רגל מן השוק.